כולכם מכירים אותם, אנחנו רואים אותם בחדר אוכל, במעלית. הם יושבים בקומה מתחתנו או מעלינו. הם נראים כמו אנשים מגילים, אבל בכל זאת הם נושאים בתוכם כאב גדול. זהו א', 12 שנה במחלקת שירות הלקוחות של גילת. א' הוא אחד מאותם 64 נפגעים אשר מקריבים את חירותם מדי יום עבור גילת. מסיבות ברורות, אייל העדיף להישאר בעילום שם. הכל התחיל לפני 12 שנה, אתה מגיע לשירות לקוחות. בהתחלה, הכל ורוד, אנשים נפלאים, זכורת טובה, מזדה 3, נעים. פתאום מציעים לך, ואותה עשה קצת שעות נוספות. אתה אומר, למה לא? כולם עושים. אחר כך מדרדרים אותך. הוא תיסע לאנגולה. הוא תיסע לניגריה. תראה עולם. כשאתה שם לב, אתה כבר עמוק בפנים. די, תחבו את זה בבקשה. הגיע לידינו הקלטה של שיחת טלפון מלקוח. שיחה שקיבל עובד שירות לקוחות אומלל ב-2 בלילה שעון ישראל. הלו. Customer service, the system what you have installed is not working. Tell me, what do I do? It's an emergency. What to do? What to do? Please tell me. It's not working. Did you switch on the power? Just let me check it out. Oh yeah, it works now. שלחנו את התחקירן שלנו עם מצלמה נסתרת לרעיון עבודה סטנדרטי במחלקת שירות הלקוחות. התוצאות מזעזעות. אוקיי, אני אחזור אליך. ביי. שלום לך. נעים מאוד. עברתי על הקורות חיים שלך. נראים מאוד מרשימים. כמה שאלות. ילדים יש לך? כמה? אתה אוהב אותם? עדיין נשוי? כן. לעת אתה. איך אתה בלחסות פשלות של אנשים אחרים? איך שעות העבודה כאן? וואה, גמישות. יש לך 4-5 שעות ביום להיות בבית. טוב, אחי, התקבלת. תחתום לי. פה. רגע, מה זה בתיק שלך? אני והילדים לא ראינו את בעלי כבר 3 חודשים. מזל שיש פייסבוק. רציתי לקבוע איתו לסרט. אז הוא ביקש ממני לקבוע לו בקלנדר, והוא עושה לי טנטטיב. מה זה טנטטיב? היה לנו ילד, היה לו וירוס. אבא שלו לקח אותו ל-R&D ומאז לא ראינו אותו. הילדה אפילו ציירה לו ציור. תחזור הביתה. בזכות הנדיבות שלכם, נשרח קרן אור באפלת חייהם של אנשים האלו. אני מקווה שפעם הבאה שהם ידפקו לכם הדלת במשרד, תזכרו שמאחורי כל איש שירות לקוחות, יש משפחה שלמה שמחכה לו בבית. לתת את הנשמה ואת הנשמה. בכל יום בגילת יש יותר ויותר עובדים שנמצאים בסיכון תמידי. עזרו לנו לעזור להם. ביום ההתרמה הארצי, ב-21 בספטמבר, כולנו שירות לקוחות. את הנשמה ואת הלב לתת כשאתה אוהב. עוד תלמד לתת.